טוב, נתקדם כאן עם הפרק. עכשיו מתקרבים כבר לסוף הפרק. כמה שורות בסך הכל, כמה סימנים שרבי נתן כותב על זה. דיברנו אתמול קצת על העניין של לא מבעיה, אתם כולכם בוודאי תלויים בראש שנה שלי, אפילו כל העולם כולו תלוי בראש שנה שלי. קצת הערכנו. כאן הנקודה היה שלא רק הפשוטם של דברים, כמו שכל אחד תופס את זה, אתם כולכם, אז את הגשמיות של כל אחד, הבית, המשפחה, החלק הרוחני שלנו. אז בעיקר הדגשנו את זה אתמול בעריכות, שכל המהות של ברסלב, מה שנקרא, אתם כולכם, הכוונה היא כל הדבר הזה שנקרא מתקרבים אליו, כל ההשפעה שהרבי משפיע לתלמידים, וכל העניין הזה הגדול הזה, כל התיקון, הכל תלוי בזה. ועל ידינו, זה ההבנה פה הפנימית יותר, כמו שהזכרנו מההקדמה של הספר, שזה הולך בצורה של מעגלים. זאת אומרת, באלו שזוכים להתקרב לרבי, תלויים שאר נשמות ישראל, וכל העולמות תלויים בעם ישראל. ממילא זה משפיע על הכל. אבל אנחנו בוודאי תלויים, זאת אומרת, אנחנו בוודאי לא יכולים להתחכם בזה. כי אנחנו צריכים לדעת שהכל תלוי בזה, אז כל העולם תלוי בזה. טוב, דיברנו, אין סוף. תמיד אפשר לדבר עוד ועוד. נתקדם הלאה. אומר רבנו, פה, סימן תו, סימן האחרון שמדבר על ראש שנה, אז כתוב כאן ככה. בערב ראש השנה האחרון באומן, ועמדנו לפניו בעת שנתנו לו הצטלך שלנו. צטלך זה מה שנקרא קוויטלך. קוויטל זה פתקאות, כמו שהיה נהוג לתת. היום יש בחינה מזה, כן? יש כאלה ששולחים קוויטל. אבל ככה זה היה צורה. עד היום מכירים את זה בחסידות, שיש מושג כזה. כמה? זה לא אותם אדמו"רים, זה לא זה. אבל בכל זאת, היה מושג כזה. שכל פעם שהיו נכנסים לצדיק, היו רושמים קוויטל, שנקרא את השמות. לצדיקים היו קוראים את הפתקה הזאת. בדרך כלל זה היה בא עם פדיון. ככה זה היה מה שכתוב פה מיד. בעת שנתנו לו את הצטלך שלנו, הוא מעות על פדיון. וזה קשור לעניין שהרבי מאוד הזהיר, כתוב בערב ראש שנה, רבינו אמר, ראוי לתת על פדיון, למדנו את זה בפעמים הקודמות. זאת אומרת, תמיד צריך המתקת הדינים, ובפרט בערב ראש שנה. היום זה רק בחינה, מה שנותנים אחד לשני, נותנים לאנשים יקרים. אבל דיברנו אז בעריכות, לא לעשות מהם מה שנקרא אדמו"רות חלילה. זה בחינה. כמו שיש מושג של צדקה, נותנים גם פדיון. מי יכול לעשות פדיון? רבנו עצמו אמר. דיבר אפילו ביחס לצדיקים גדולים שהיו בדורו. רבנו אמר, לעשות פדיון זה לא פשוט. מי יודע, מה שייך? זה רק בחינה. את הפדיון רבנו עושה. אז נותנים צדקה. מי יכול לעשות פדיון? מה שייך? יש איזשהו שיח שרבי נתן למישהו פדיון כלהעביר לרבי אייזיק, רבי יודל. רבי יודל, רבנו נתן לו את העניין של פדיונות, זה ידוע. כן, בסדר. רבנו המשיך לבחינה מזה. כשרבנו נפטר, אז לרבי יודל נתן את העניין של הפדיונות, רבי שמואל אייזיק נתן לו העניין של תיקון הנשמות. אז מה הפשט? זהו, רבנו כבר לא בא לשדה, רבי שמואל אייזיק זה עכשיו, חד ושלום. שקרא שאחד יעזור לו בעניין הזה, כביכול. הרי צריך תמיד שיהיה התערותא דלתתא, כן? אז בסדר. טוב. בפועל, מה נשאר מהם? הם עלו למעלה. כמו שהאדמו"ר הצדיק מברדיצ'ב עלה למעלה, ורבי אלימלך מליז'נסק עלה למעלה, והבעל שם טוב בעצמו עלה למעלה. רבנו הרי דיבר על זה. כל אחד מהם, כן, מהצדיקים שהזכרנו עכשיו, השאיר תלמידים, אבל זה כבר לא באותה עוצמה. זה ברור. אז זה ירד. כי לא היה כוח להמשיך את זה לנצח. רק רבנו המשיך את זה לנצח. אבל רק רבנו, ורק דרך רבי נתן. וכל האחרים, מאוד שהיו קדושים וטהורים. אבל זה לא המשיך לנצח, דרכם. פשוט. זה בדיוק הנקודה של רבי נתן, שאני כלום. רבי נתן קיבל את הדבר הכי קשה. לעסוק בתיקון החיים. רבנו אמר שתיקון החיים אנחנו צריכים לעסוק. כתוב בשיחה קנ"א, מי שלומד עכשיו תורה ס"ה, ביאור הליקוטים על תורה ס"ה, אומר את זה מיד בהתחלה. רבנו אמר שיש תיקון המתים, יש תיקון החיים, ותיקון החיים הוא השאיר לנו. אבל מי עסק בזה בפועל? גם רב יודל קירב אנשים לקדוש ברוך הוא, גם רב שמואל אייזיק, אבל זה לא החזיק מעמד. דהיינו, שאחרי שהם נפטרו, אז זה לא המשיך. כנראה שאלו שהתקרבו על ידם,
נשארו צדיקים, היו צדיקים, אבל הם לא יכלו להוריש את זה לבנים שלהם, להמשך. שנקרא, הדבר הזה לא המשיך. רבי יצחק דיבר מבחינה פרקטית, כן? הם לא הגיעו יותר לאומן לראש השנה. הם הגיעו כי רבי יהודה הגיע. שאולי זה הגיע, הם גם הגיעו ביחד. אבל אחרי שרבי יהודה נפטרו, האנשים שלו לא המשיכו לכך. נגיד שאולי בודדים, כן, אבל זה לא המשיך. רק רבי נתן. רבי נתן תמיד הדגיש את זה. הם גם לא חלילה, הם לא נהגו בשום פרסום, שום אדמרות. הצדיקים האלו, חס ושלום. אבל בכל זאת, כמה שהם דיברו, אבל הנקודה הזאת שיש רבי חי, אנחנו קשורים רק אליו. את זה הם לא יכלו כל כך לגלות. רבי נתן לא הפסיק לדבר על זה. רבי נתן אפילו בשנה האחרונה, רבי יצחק סיפר, נראה שפה זה מופיע בעריכות הסיפור הזה. רבי נתן אפילו לא אמר, השתדל כל כך בנצחיות של העניין הזה, עד שהוא עצמו בשנה האחרונה לא אמר את הליקוטי הלכות שהיה דורש כל שנה. היה התעוררות גדולה מאוד. רבי נתן התחמק. בין שני הימים, זה היה ככה כמו שנוהגים. כשרבנו היה אומר תורה, אז ככה גם עד היום אומרים, מדברים דיבורים מרבנו. אז רבי נתן כל שנה היה אומר את הליקוטי הלכות שהוא היה אומר. בשנה האחרונה רבי נתן התחמק, נשאר בחדר, לא ירד, לא... כמה שניסו לדבר על ליבו, תבוא, הוא התחמק, הבינו שזה תירוצים, הבינו שזה לא... הוא מתחמק. אחר כך אמר לרב אפרים, הבן של רב נפתלי, שהוא היה אחד מגדולי תלמידיו. אמר לו ככה, אני התבוננתי, ראיתי שחלק גדול מאלה שמגיעים לאומן לראש השנה, אז גם יש פה נקודה שהם מגיעים גם בגלל זה. כיוון שיש כזה התעוררות, מקבלים כזה דעת, רבי נתן, דיבורים שלו. אז הוא אמר ככה, רימז על עצמו, הוא לא אמר במפורש, הוא אמר, הרי האדם הוא לא חי לנצח, כן, לפני תחיית המתים, אדם מת בסוף. הוא אומר, אולי יש שנה, כן? הוא אמר את זה ככה בלשון, הוא ידע כבר ברור שהוא הולך להסתלק מעולם, הוא דיבר את זה ככה בהסתרה כזאת, הוא אמר, הרי אני לא יודע מה יהיה. ואז יהיה מצב כזה, שאם רבי נתן לא דורש ליקוטי הלכות, אז לא מגיעים לאומן. רבי נתן אז היה מה להגיע. היום, אז אין כבר מה להגיע. לא מגיעים לרבי נתן, מגיעים לרבנו. רק על הדרך אפשר להרוויח עוד דברים גדולים. רבי נתן מסר את נפשו, וזה היה על חשבון, כי הציבור כביכול, כן? הציבור הגיע לשמוע, לא הגעתם אליי. למה זה יעזור שהוא לא יגיד? מה? למה זה יעזור שהוא לא יגיד ליקוטי הלכות בשנה? להראות, ככה הוא אומר, להראות שמגיעים אפילו שאין דיבור. אבל 30 שנה כבר הגיעו אחרי רבנו, זה חשש עדיין? כן, עדיין, אתה יודע שגם השנה יש חשש. שהם יעזור שלא יבחנו אותנו יותר, כל שנה יש חשש. במקום אחר מופיע שרבי נתן מאוד רצה שלא יעשו פה שום מגביות באומן, להתרים את הציבור לדברים אחרים. לא היה חסר דברים, הדפסה, הפצה, כל מיני, לא חסר דברים. לא פה, לא בראש שנה. למה רבי נתן חשש שאולי יהיו אנשים שלא ירצו להגיע, כי ברגע שהם יגיעו אז כבר יעלה לו יותר. אפשר להבין באיזה רגע של אחריות רבי נתן ניגש לכל הדבר הזה. בעיקר זה הנצחיות. כן דיבורים, לא דיבורים. כן לאכול, לא לאכול. כן לישון, לא לישון. מאוד מאוד. צריך לזכור את זה. נחזור לענייננו. עיקר הנקודה זה הרבי. כמה זה חסר אצלנו. כוח, לא צריך כל פעם להאריך על זה, אבל צריך לדעת את זה. להתבונן בזה. הרבי הוא נצחי. אף אחד ממנו, לא, כן, חוץ ממנו אין אף אחד שזכה לדבר כזה. זה נצח, רבנו ספירת הנצח, זה נצח. רק הוא. לא כל מי שרוכב עליו, או כל מי שלוקח את השם שלו עליו. כן, רק הוא בעצמו. רב נחמן בן פייגה, נחמן בן שמחה, תקרא לו איך שאתה רוצה. אותו יהודי שגר פה לפני 200 שנה. זה שקבעו פה, זה שחי פה, כן, מתחת לאדמה, זה שנמצא פה. רק הוא. רבי נתן התבטל אליו בצורה מוחלטת, אבל כל החיים דאג שלא יהיה שום טעות. אז הוא זכה להיקלל להיות דבר אחד איתו. אם אי אפשר לקבל מרבנו רק די רבי נתן. אבל אין, אנחנו קוראים לו בשם. לרבי לא קוראים בשם. זה רבי נתן.
אין לזה אח ורע. אין אצלנו שלשלות גם. אנחנו יודעים שהיו תלמידים גדולים, אז מביניהם ודאי שהיו אנשים יותר גדולים בהתקרבות. אבל כמה שאדם היה יותר גדול בהתקרבות, אז הוא יותר היה כלום, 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 כלום. והוא לא רצה שיעשו ממנו שום עסק. זו נקודה מאוד עדינה. וכל אלה שטעו עם זה, אז טעו והטעו, ואנחנו סובלים את הנזקים עד היום. זה נורא והיום. יותר מכל מה שאנחנו רואים בעיניים, את הצרות שהם עשו. יותר מזה, זה הצרה הכי גדולה. זה הסתרה. שהרב לא יכול לגמור את שלו. עדיין אנחנו בגלות. לולי זה, היו הסתרות מבחוץ, אבל ברגע שפסקו הסתרות מבחוץ, אם לא היה הסתרות מבפנים, אז אין. היינו מאוד קרובים. זה כואב. במקום אחר, כן, בכל מקום אחר שיש מה שנקרא לוחמים על האדמו"רות, על כמובן ששם זה שקר, אז כן להגיד, כל הדבר זה לא, נגיד, צדיק בסדר, אבל מה, כל הפרסום מסביב. אבל שם מבינים את זה, נכון. יבוא מישהו במקום שיש שולשלת של אדמו"רים, יש איזה בן שכל אחד יודע שהוא אמור להיות האדמו"ר, יבוא מישהו מבחוץ, ירצה לקחת השררה. ייתנו לו. יהרגו אותו. אצלנו אחרת לגמרי, הכל בסדר. הכל בסדר. עוד מדייקים ועוד יפתחו ספרים. גם הנוצרים ידעו, כן? גם שיחקו עם התנ"ך ועשו איתו מה שהם רוצים. כן, מיד כל תינופת שלהם, כן, מודפס ביחד את הברית הישנה. מחשימה מזכרה. בשביל שיוכלו להחדיר את השקר שלהם, כן, גם הברית החדשה. אז מדפיסים ביחד את הברית הישנה. אפשר לעשות איתם משהו? כלום. כשלא היה ברירה, היו צריכים להתווכח איתם. אבל העדיפו לא להתעסק איתם בכלל. זהו. רבי נתן אומר בעלמי תרופה, אין דבר אמת שאי אפשר להפוך אותו לשקר. רש"י תמיד כשהוא מתייחס לנוצרים, הוא אומר, אלו שהפכו דברי אלוקים חיים. לקחו דברי אלוקים חיים, לקחו את הכתובים, והפכו אותם לאפיתורוס, הפכו אותם למילים. זהו, אותו דבר. אפשר לעשות עם כל מה שרבנו ורבי נתן כתבו, הכל להפוך, לליצנות, לשקר. יש כל מיני רמות כמובן בשקר הזה, אבל זה נורא. עיקר הבעיה, שמושיבים כל דבר אחר על הכיסא של רבנו. על כיסו לא יישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם בעת. אנחנו מכירים, זה מזכיר לנו משהו, שלא יכבה נרו לעולם בעת. רבנו אמר, האש שלי תוקד עד שיבוא משיח. יש פה כל הזמן מלחמות על זה. כל הזמן. כל הזמן. רק לטשטש את זה. בהתחלה בסדר, אז לא קראו לזה אדמו"ר, כן קראו לזה אדמו"ר. זה נורא והיום. וזה דבר דק, כמו שאמרתי קודם, כי תמיד היה מושג שדיברו מהרב, וחייבים לדבר מהרב. אי אפשר מצד שני רק לקבל מהרב רק דרך הספרים. זה לא הולך. הרי זה בדיוק הנקודה שאמר, צריך תורה שבעל פה. אבל אם זה שמדבר מהתורה שבעל פה, כן? אבל באיזשהו מקום לא מוכר רק את, לא מגלה רק את רבנו, רק מוכר את עצמו ביחד. אז זה צרה צרורה. אז רוב האנשים, אז בסדר. גם אם נגיד שהם לא מזוכחים לגמרי. בסדר. הפסולת עפה הצידה, והטוב נשאר. אבל כשיש עניינים, יש חצר, יש כבר גבאים, יש כבר כסף, יש כבר הכל ביחד. זה נורא והיום. זה לא יעזור שיגיד 1000 פעמים רבי נחמן. זה לא יעזור. זה לא יעזור. בפועל, לאנשים אין קשר לרבנו. רק בכל מיני חציצות. כל מיני מעכבים. זה גם כלול בצחוק של הזקן. הזקן ההוא צחק. הנשמה הזאת יכולה לרדת לעולם. נכון? נתתי לעצמי כבר עצה. הביא איתו איזה זקן כפוף שצחק. כולנו היו פתוחים בתוך ברסלב, שהזקן כנראה זה מישהו מסוים. לא, יש לזה הרבה הרבה הופעות לזקנה הזאת, לצחוק הזה. רבי נתן לא אהב לשמוע חלומות. אנשים מייחסים הרבה חשיבות לחלומות שלהם. רבי נתן, כשמישהו היה מגיע אליו עם חלום, היה אומר לו, תספר לי מה שעובר עליך בהקיץ. בדיחו אותה, לא התכוון כפשוט. תספר זה רק לרבנו.
או לקדוש ברוך הוא, כמובן, התבודדות, אבל יש מושג שווידוי דברים זה רק לרבנו. בציון של הרבי, אבל לא סתם. אבל זה בבדיחות מה שנקרא. מה שחלמת זה מה שאתה עובר עליך בהקיץ. אתה חולם מהרהורי לבך, זה שום דבר. טוב, גם את זה צריך לקחת בפרופורציה, ודאי שיש מושג שבכל זאת, אדם שחי בהשגחה, אבל לא להגזים עם זה. בסדר, הכל מעובב טוב ורע, וצריך לבקש מהשם בהתבודדות, שאני אזכה להבין מה מדברים איתי. בסדר? זה כל אחד כמו שנקרא מבחן אישי, זה לא טוב. אבל אודל, הבת של רבנו שגרה בברסלב, היה לה איזה חלום, או בנתן כן היה שומע את זה, שנקרא, עם הרבה תשומת לב. אז היא סיפרה פעם אחת חלום כזה, שהיא חלמה שרבנו, הקדוש, רוצה להיכנס לבית מדרש, ויש מלא מלא מתנגדים בחוץ, וגם בפנים. שורות של מתנגדים. ורבנו לא נבהל. רבנו נכנס, שנקרא, מתחיל להתקדם לכיוון של בית הכנסת, וכשהוא מגיע קרוב לשורה שעומדת ראשונה, אז הם נרתעים וזזים הצידה, ורבנו מתקדם. אבל השורה הבאה אומרת לא, אבל אנחנו לא ניתן לו. כן, הלאה. אותו דבר. ככה היה בחוץ, ככה גם היה בפנים, עד שרבנו הגיע למקום שלו. שנקרא למזרח, כן? הגיע לאיפה שהוא עומד בתפילה. טוב. בנתן שמע את החלום הזה וחשב ככה כמה דקות, אחר כך אמר לה, כן, אכן כך. ככה זה הדרך של רבנו. לראות את כל המסלול מההתחלה עד הסוף, לא רואים. אבל כל פסיעה שצריך לתת, השם עוזר. ביידיש. זן, דיזח, ביזנסוף, זה פניש, אבל דסטרידס מדאב גם, אלף השם יזבורך. את הפסיעה שאתה צריך לעשות, זאת אומרת, רבי נתן הבין שזה לא סיפור על רבנו. זה מסר שרבנו העביר דרכה, כן? קדוש ברוך הוא שלח לנו עוד איזה משהו לראות את זה. שברסלב, כל מי שיודע קצת, עד היום, כל דבר שרוצים לעשות בשביל הרב אמר, מתגברים על זה מניות בלי סוף, אבל אל תפחד. תעשה את הפסיעה שאתה צריך עכשיו לעשות, ותתקדם, אתה תראה לאט לאט, אתה תגיע. שמואל הורוביץ הרי כותב, זה הביא אותו לאומן, הדיבורים האלה. שהוא תמיד היה אמר לעצמו, פסיעה אחת אני יכול לעשות, השם יעזור. וככה הוא התקדם עד שהוא עשה את אחד מהדברים הכי שלא יכולים לעלות על הדעת בכלל. להיכנס פה לרוסיה כשהיה פה את סטלין וזה, זה אי אפשר להבין. זה היה יחיד. לצאת מפה לא היה פשוט. בסדר, השם עזר לו. בנס. אבל הוא הגיע, והוא זכה. כל הרב שמואל הורוביץ, כל הרב שמואל שפירא וסבא שלי, וכל... סבא שלי זה הרי לא רק... זה כל החזרה בתשובה הגדולה שיש בארץ, כן? הכל התחיל עם המסירות נפש שלו, שאגב, זה גם התחיל בסביבות שמואל הורוביץ. שמואל הורוביץ היה אומר שיעורים, הגיע עם כזה אור מאומן כשהוא חזר, שהוא דיבר לאשכנזים ולספרדים, לכולם. אז הוא קירב. בשבוע אחד הוא לא יכל להמשיך את היה באותו שבוע היה לא יכל. אז הוא ביקש מסבא שלי, שהוא היה אברך צעיר, אחד מהמקורבים שלו, שימלא את במקום, מה שנקרא. שבוע אחר כך הוא חוזר לשמואל הורוביץ, הוא היה לו העברה ככה אשכנזית ועוד צפתית כזאת מקורית, שזה אפילו לא פתח, הכל זה כמה, כן. צודיק, לא אומר צדיק, רק צודיק. אז גם כשהוא שבר את השיניים, דיבר בעברית, הם בקושי הבינו. אמרו לו, כבודו הוא טוב מאוד, אבל הצעיר הזה, ששבוע שעבר, הוא בסדר גם. סבא שלי היה לו את היה לי הרבה הקלטות, אפשר לשמוע איך שהוא יודע, שהרב מרדכי אליהו הגיע לנחם אבלים. אז דיברו, האם הוא היה אשכנזי או ספרדי, זה פלא, הוא היה אשכנזי טהור, ואיך הוא דיבר ככה וככה. אז מרדכי אליהו קם ואמר, הוא היה ספרדי טהור. שלנו. לא משנה, נחזור לענייננו. הוא היה הספרדי הראשון עם שטריינל. כן, כן, טוב. אז מתכוון להגיד כל החזרה בתשובה וכמה ישיבות שבא לתשובה, כן, אם זה בבני ברק או בירושלים, אור החיים, שרב דניאל זר עשה שם בבני ברק, כל הדברים האלה זה רק בזכות. הכל זה זרעים שהתחילו עם רב שמואל הורוביץ, כן. איך הגענו, איך התגלגלנו. אמרנו שרב שמואל אמר, הכל פסיעה, כן, כן, כן. לאחרונה דיברתי עם אבא שלי על החלום הזה, השיחה הזאת שרבי נתן התייחס לחלום של עודד. אז הוא אמר לי, לאחרונה אומר, הבנתי פירוש עמוק יותר בסיפור. שעד היום היה לרבנו עסק עם השורות של המתנגדים מבחוץ לבית הכנסת, מחוץ לבית המדרש. וברוך השם, הרבי כבר הגיע לפתח של הבית מדרש. כבר אין היום כמעט התנגדות בחוץ. היום הוא אומר, רבנו מתעסק עם המתנגדים שבפנים. אבל תדע לך, כמו שהוא הגיע עד פה,
הוא יגיע למקום שלו. אל תפחד. יהיה טוב. פירוש עמוק. זהו. אבל זה סיפור. וגם פה. רואים משהו. רואים הרבה, אבל לראות עד הסוף. לא רואים. אבל השם יעזור. כל פסיעה, מה שאנחנו צריכים זה באמת את זה. שהרבא באמת, הוא בעצמו יהיה הרבא שלנו על כל אחד ואחד. לפני שאנחנו רוצים שהרבא יהיה רבא על כל העולם, אנחנו צריכים לרצות שהוא יהיה רבא שלנו. בלי שום עניינים באמצע. שוב. יש פה עוד לימוד שרבנו, הוא לא נלחם איתם. הוא עשה את העניין שלו. הוא הולך, בדיוק. רבנו הולך, נכון. הוא הולך. נכון. באיזה צורה זה מתגלה, ברור. אבל זה ככה, ברור. רבנו מתקדם, ברור. זה יהיה. אבל צריך לרצות את זה. ראש השנה מתפללים רק על מלכות שמיים. רק על כבוד שמיים. הרי זה רבנו, מי כמוהו שהיה רחוק לגמרי. מצדיקים אחרים, אמיתיים. היו צריכים לנהוג בכל מיני גינונים קדושים, כן? של שררה, בכל זאת יש מושג, יש בגד של תמיד חכם, יש כל מיני דברים, כן? יש כל מיני עניינים קדושים. כמובן שיש השקרנים שלוקחים את זה ומשתמשים את זה לא נכון, נכון? לא מתכוונים לשם שמיים, אבל חסר צדיקים שכן מתכוונים לשם שמיים. אבל רבנו היה חידוש בזה, רבנו אמר פעם, מי שמכיר אותי יכול להעיד עליי, שאין לי שום תנועה של גיטריד הכוונה אדמו"ר. רבנו מתכוון לצדיק אמיתי. רבנו שום דבר לא עשה ברבים, כלום. חוץ מאמרת התורה, אין ברירה. אתה רוצה שיעשה כמו בזמן של חז"ל, מתורגמן? אז הוא גם צריך אבל להגיד לו בשקט, והוא יגיד בקול. ועוד יותר, אבל רבנו אומר בתורה י"ט, שאם שומעים מהצדיק בעצמו, אז זה כביכול כמו ששומעים מלמעלה, אז זה יראת השם שאי אפשר לצייר מה זה. חתם סופר אומר דבר נורא. אלה הדברים שדיבר משה לכל ישראל. הרי כל ספר דברים, בעיקר זה דברי תוכחה, כן? דברי התעוררות ויראת שמיים. אז הוא אומר למה? הלכות, אז נכון, כמו שכתוב בחז"ל, שדבר ראשון אמר את זה לאהרן הכהן, אחר כך הגיעו, כן, כל הסדר. אבל היה מערכת שלמה, היה שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50, שרי עשרות. אז כל הלכה, כן, אז כל יהודי היה חייב לשמוע דווקא מפי משה רבנו. זה היה 60 ריבוס. אומר, אבל יראת שמיים, שמעו רק ממשה רבנו. זה כתבתי בצד, עיין תורה י"ט. יראת השם, רק מפיך. זה, איך היום עושים את זה? עם האמונה, עם הדבקות, ולא חציצה. זה חבל כל כך שיש כל כך הרבה, אני לא מתכוון דווקא לזה וזה וזה, יש כל מיני סוגים. אבל חבל כל כך שיש כל כך הרבה חסידי ברסלב, שלא רואים את עצמם קשורים בקשר ישיר לרבנו. רבנו אצלם במקרה הטוב זה אדמו"ר הזקן. זה חבל, כואב. זה לא ככה. זה כל הסוד של ברסלב, שיש לנו רבי חי. איך מתקרבים אליו? כמובן דרך הספרים, ודאי דרך רבי נתן, אין שום דרך אחרת. דרך הספרים, דרך הדיבורים, ודרך חברים. ודאי שיש מושג של אנשים טובים שמדברים דברים טובים. אבל אל תעצור אצל אחד וזהו זה המקום. אפילו אם לפי שורש נשמתך אתה מרגיש שפלוני מסוים, קדוש, כן? מדבר דברים טובים. אבל אל תעשה סביבו איזה עסק, תשמע עוד אנשים. אין היום מושג של יחיד מומחה, שאולי פעם היה דבר כזה. היום יש מושג של רבים. רבי נתן מדבר על יחיד או רבים, כן? בעניין של אז ככה שמענו את זה מזקני אנש, רב שמואל צ'רצ'יק היה אומר לי את זה עוד הרבה. ידענו, אומר, על הדורות הקודמים, ידענו להגיד, זה יחיד. לא יחיד, זאת אומרת, ורק אין מלבדו. רק יותר מיוחד, יותר... אז ככה היה רב נחמן טולצ'ינר, היה ברמבר נחמן. היו אנשים גדולים מאוד, שהיה להם שלמות גדולה מאוד. שוב, לא יכלת, גם אם מישהו היה מעלה על דעתו לעשות ממנו עסק, לא היה שייך. יש אנשים שאוהבים להשתמש עם הסיפור הזה, כן? שהיה מישהו ששאב פעם, כן? להתכופף, לשאוב את ההבל שיוצא מהפה שבו אנחנו כשהוא ישן. לוקחים סיפור שהיה פעם אחת, ועשה את זה מישהו, אני לא יודע מי, עשה את זה מישהו על דעת עצמו, לא היה שום עניין כזה. סיפור, שהיה איזה עורך דין, כן? היה אדם יקר, עורך דין במקצוע, בברדיצ'ב. פעם אחת אנחנו התאכסן אצלו, וישן, נרדם ככה בשבת אחרי הצהריים, אז לא יודע, פתאום בא לו איזו הרגשה כזאת, הרי זה אדם קדוש, אז אני מתכופף שנייה, אנחנו אומרים, לשאוב איזה הבל כזה. לעשות מההבל הזה, הבל ורעות רוח אחר כך. שקרים וגזרים ודברים, וכבר רואים לאן זה הביא. זה הרי הביא לדברים הכי גרועים בעולם, שזה כבר לא נגד רבנו, זה כבר נגד הקדוש ברוך הוא בעצמו. וזה ודאי צריך ללחום.
ואמר, אל תסתו בסעיף קטן של שולחן ערוך. אז אין מה לדבר. אבל רואים מה זה? זה זרע פורענות, כל הדבר הזה, כל התפיסה הזאת, לקחת אחד מהאנש ולהגדיל אותו מעל אחרים. אין, זה לא יעזור. זה עושה נזקים חמורים מאוד מאוד מאוד. יש באמת שאלות פרקטיות, אם יש לי שאלה, במי אני מתייעץ וכו' וכו'. אני חושב, אני לא פוסק עכשיו, מאותה סיבה שאנחנו מדברים, אבל אני רק אומר בשביל לחדד את זה. לפעמים עדיף אולי לשאול, אם זה דברים, כל מיני שאלות, לפעמים עדיף דווקא לשאול אדם יקר וצדיק מבחוץ, כי אותו ודאי שלא תעשה לאדמו, מאשר מבפנים. סיפר לי מישהו בארצות הברית. הבן שלו סיפר לי את זה, אבא שלו, היה לו פעם איזו שאלה קשה בחיים. שאלה מאוד קשה, משקרה גורלית, לא ידע מה לעשות. טוב, נסע לארץ, נכנס לרב לוי יצחק. רב לוי יצחק מדבר איתו, מחזק אותו, מעורר אותו להתפלל, מדבר איתו על הנושא מכל מיני כיוונים, אבל בשום פנים ואופן לא אומר לו מפורש מה לעשות. הלך למישהו אחר, לא משנה עכשיו את השם שלו. הוא בטח אמר לו. ועוד לא רק אמר לו, זה התיקון שלך, וכל מיני הפלגות והשגות. והוא חזר מאושר. רב לוי יצחק לא אמר לי מה לעשות. והוא חתך. הוא היה ברסלב? כן. אבל תבין, מאיפה זה התחיל, כל הדברים האלה. הוא חזר מאושר, אבל לא קלט שהאושר שלו הוא לא אושר אמיתי, וזה אסון. אסון. כל הסוד של ברסלב היה הזהירות הזאת. אפילו הרב בעצמו, שמי כמוהו, מעולם לא אמר בן אדם עשה כך בצורה פסקנית. שאנחנו נגיד. מי יכול כן להגיד? אם הרב לא יתנהג ככה. ובפרט שאנחנו צריכים מאוד להיזהר, לא לשבת על כיסו. מי אתה שתגיד לשני מה לעשות? רבי יצחק היה אומר, ודאי שהיו שואלים. כשאדם במצוקה, אז ודאי שהוא צריך לשאול. רבי יצחק אומר, לא היה שום בעיה לשאול, הבעיה זה לענות. מה אתה עונה? עכשיו גם את זה צריך לדעת, כן? לקחת בצורה נכונה. אנש לא היו אכזרים, אתה מגיע עם מצוקה, תגיד לו, תתפלל לך, וזהו, לזרוק אותו ככה, חס ושלום. היו יושבים, מדברים, מלבנים את הנושא, ככה או ככה או ככה, אבל נזהרים מאוד לא להגיד שום דבר. למה זה? אפילו לפעמים כשאדם, הרי אין חבוש מתיר את עצמו בבית האסורים, אבל השני יותר קל לו. רבינו אומר, קל יותר לצאת עצה לשני, כן? מאשר לעצמו, נכון? אבל נזהרו. אנחנו כמובן מחזקים אותו מאוד בעצות של רבנו, לפעמים האדם נכנס לעצבות, הרבה שמחה, הרבה יישוב דעת, תפילה, אל תמהר, אל תחטוף את העצה, כבר עכשיו. נכון שיש לפעמים שאלות כן, שכן צריך לדעת, בסדר. מי שבאמת יכול לעזור, ורק הוא, זה הקדוש ברוך הוא, תתפלל, תתחזק. תראה, יש עוד צדדים למטבע, לפעמים האדם רואה רצה לך, לא משנה. זה לא כל כך נפקא מינה עכשיו הדיבורים האלו, כן? פה, מה שאנחנו כעת מדברים, אבל להבין את המושג, כי לפעמים חושבים שאין תחליף. זה לא נכון, לא נכון. עכשיו יש פה עוד נקודה עמוקה. כל ההתמודדויות שהקדוש ברוך הוא נותן לבני אדם, בשביל שהוא רוצה מהם משהו. אנשים בורחים מזה. היום זה מכת הדור, אגב. זה מכה של הדור. פעם חשבו שזה רק מאפיין חסידים, שהם לכאורה כאילו אין להם בעיות. הולכים לאדמו"ר, וזהו זה. אז בוא נגיד, הסבא עוד היה גדול, אבל הוא כבר בובה. אבל אין ברירה, ועם כל האמונה הזאת שכל ההשפעות יורדות דרכו, למרות שאתמול תחקו ממנו. לא משנה, נעזוב את זה, אין לנו בין כה וכה עסק איתם. בנקודות האלה. אבל אחר כך זה עבר גם לעולם הליטאי. זהו. ומאלו, כאילו אנחנו נשארנו, כל אלה שמתקרבים לברסלב, מרגישים כאילו, אנחנו בבעיה. אם באמת יש שאלות, מה עושים? אבל טיפש. קודם כל הרב נתן לך את מה שבמקרה הטוב, כן? אז הצדיקים הגדולים ידעו לפנות לקדוש ברוך הוא. אז הרב נותן את זה לכל אחד שיפנה לקדוש ברוך הוא. ועוד משהו, אדם שחי עם הקדוש ברוך הוא יום יום, בהתבודדות כל יום, כן? בצורה נכונה ועקבית, כל יום מדבר לשם כמה שהוא מדבר, אבל בקביעות, כל יום, ומתחזק עם העצות של רבנו, אז גם אם הקדוש ברוך הוא יבחן אותו, זה יהיה סוג מבחן אחר. זה יהיה עם הרבה תפילה, עם הקדוש ברוך הוא ביחד, זה כבר אחרת. וגם באמת אתה מרגיש שצריך לדבר עם מישהו, אז דבר איתו, אבל אל תחכה לשמוע ממנו פסק החלטי, ככה או ככה. מאיפה שהוא ידע, וגם אם הוא יודע, אסור לו להגיד לך, זה נקרא להתיישב על הכיסא של הרבי. רק לדבר, לחזק מסביב, אף פעם לא לחתוך בצורה פסקנית, ועוד עם הפלגות, אני יודע, וכו' וכו', רחמנא ליצלן, זה התיקון שלך וכל מיני דברים. זה נורא.
יש את הסיפור המפורסם של רבי נתן. נתן יושב פעם, הגיע לאיזה מקום. זו קהילה שלנו, יושב, מדבר איתם מרבנו. פתאום מגיע איזה מישהו, קצת מכובד כזה, נראה עשיר כזה וזה, מוריד לו על השולחן איזה סכום יפה, וככה לוחש לו באוזן, רבי נתן תתפלל עליו, והוא רץ, אין לו זמן. רבי נתן קרא לו, הלך מישהו, קרא לו רגע, היה באמצע שיעור, תחזיר את ההוא. רבי נתן התחיל לדבר איתו, ככה כמובן שאף אחד לא שמע, הוא היה בצד. מה היה הסיפור? הוא היה לו איזה צרות של איזה עלילות של פריצים, כמו המציאות של החיים פעם פה. כן? הוא הסתבך משהו בעסקים, הוא היה מסובך. קיצר. אז הוא הוריד איזה סכום יפה, ורבי נתן תתפלל עליי. רבי נתן קרא לו בחזרה. הוא התחיל לעבור איתו את כל ההיסטוריה שלו. מאיפה הוא ידע? רבי יצחק אמר, רבי נתן ידע. נתן התחיל להזכיר לו, אתה זוכר? פעם, לפני הרבה שנים, היה לך בעיה פלונית. ואז הבטחת לקדוש ברוך הוא, אתה תעזור לי, אני אקח את עצמי, אני אהיה בסדר. טוב, הקדוש ברוך הוא עזר לך. ככה הוא עבר איתו את כל התחנות בחיים. הוא אמר לו, עכשיו הקדוש ברוך הוא שלח לך את הצרה הזאת, כי הוא רוצה אותך. אז מה אתה חושב שאני, אמר לו מילה באוקראינית, ניומצ'יק, זה נקרא שכיר יום. מה אתה חושב שאני השכיר יום שלך? פשוט סוחר אותי שאני אתפלל בשבילך, ואתה בסדר, אתה ממשיך לעסקים, אין לך אפילו זמן לשבת בו כמה דקות, לשמוע קצת דיבורים מרבי. למה הוא לא נשאר? לא שהוא היה עסוק. רק הוא פחד, הוא ידע שאם הוא כבר יישב אצל רבי נתן, הוא כבר אותו חלום של השירות וכו', כבר לא יישאר לו, כי הוא ישמע דיבורים אמיתיים, ואת זה הוא לא רצה. רבי נתן לא שבר אותו. רבי נתן הפשיר ואמר לו, תתחיל לחזק אותו, תלך באמת בדעת של הרבי, עם כל מה שרבי נתן ידע להגיד לו, שיש לו המון בליקוטי הלכות. כל הדעת האמיתית. ואז הוא סיים ואמר לו, אני גם אעזור לך. כמובן שנתפלל עליך, ודאי שנתפלל עליך, אבל לא בצורה הזאת. מה אנחנו אבל מבינים מהסיפור הזה? שזה מה שהולך במקומות אחרים, בגדול. הכל בסדר. הקדוש ברוך הוא מדבר עם כל אחד ואחד. כל זה כרוזים עליונים. מה בדיוק איך להבין את זה, אני לא יודע. צריך הרבה לצעוק לשם שיזכה להבין. אבל הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. ודאי שיש מושג שילך אצל חכם. אבל ויבקש עליו רחמים. ואנה שהיו מפרשים, כך גם מופיע במקורות קדומים יותר. שהחכם גם ילמד את האדם שיבקש על עצמו רחמים. סיפרנו פה לא מזמן, אני חושב שזה היה ביידיש, נספר את זה עכשיו פה בעברית גם. יש סיפור אצל החסידים, סיפור שמאוד משקף את הנקודה הזו. יש להם הכל. הכל יש בכל מקום. שאלה היא רק שהכל מבולבל. לא קולטים את הנקודה, זה הבעיה. מספרים סיפור כזה של החידושי ערים, כן? זה היה האדמו"ר הראשון שנקרא גור היום, כן? היה אדם גדול. גדול בתורה, גדול בעבודת השם. היה תלמיד של האדמו"ר מקוצק. היה אדם גדול מאוד. הגיע אליו חסיד עם קוויטל, דיברנו פה על קוויטלך, כן? פתקה ארוכה, שהוא צריך ישועות בכל מיני דברים, פרנסה, רפואה, בנים, לא יודע. 1,001 צרות. טוב. החידוש הערים קורא את הפתקה של ההוא, ואומר לנו, למה אתה לא מתפלל השם על זה? אז הוא אומר לו, אוי רבי, אם אני הייתי יכול לבד להתפלל השם, הרי אני לא יכול. אז הוא ככה זורק לו בחזרה, בסגנון הפולני, זורק לו בחזרה את הפתקה, והוא אומר לו, אם ככה, למה אתה כותב לי קוויטל על כל הצרות האלה? תכתוב לי קוויטל על זה שאתה לא יכול להתפלל השם. כי זה שורש הצרות. זה הנקודה. זה כל הנקודה. ואם מישהו מתפלל השם, אז קודם כל הוא חוסך מעצמו המון צרות. וגם אם בכל זאת, כן, אז זה עולם של תיקון וכו', אף אחד לא יודע, גם בגלגול הזה, כמה צריך לתקן, כמה בגלגולים הקודמים וכו'. אנחנו יודעים שכל מה שהשם עושה זה לטובה, אבל יש פה, זה עולם של מעבר, עולם של ניסיונות. אבל כשאדם מתמודד הרבה, אז זה אחרת. כשהוא חי באמת הדעת של הרבי, זה אחרת. אז ודאי, אמרנו קודם, אין שום איסור לשאול, אבל יש איסור נורא לענות בצורה פסקנית. ודאי שאפשר לדבר עם חברים, תשועה ברוב יועץ, יש מושג כזה. וכו'. אני לא מדבר חלילה על דברים שזה בינו לבין קונו, שזה חלילה עבירות, זה וידוי דברים אסור רק לקדוש ברוך הוא לדבר, או בציון של הרבי, או של צדיקים אמיתיים בציון שלהם, רשב"י וכדומה. אבל אנחנו לא מדברים על דברים כאלה. אנחנו מדברים על התמודדויות בחיים, כל מיני שאלות. מותר לדבר, מותר לשאול, אבל אסור לענות, ואסור גם לרצות לקבל תשובה פסקנית. להתברר ביחד.
אז נקבל יותר חיזוק. כמה אנשים יודעים את זה? ברגע שהוא נמצא באיזה בעיה, הוא לא רואה שום דבר אחר, רק את זה. הוא חושב שהפתרון הוא רק ככה. כשהוא מדבר, אז הוא מקבל עוד כיוונים. אז הוא יצעק יותר, הוא יתחזק יותר, והשם יעזור. בכל אופן, אם יש דברים שאולי, אני לא יודע, מקסימום, גם נדבר בהגזמה, אז מתאימים למקומות אחרים, לא אצלנו. אצלנו הדבר הזה הוא זרע פורענות שהורס את הכל. במילים אחרות, אנחנו מושיבים בכוח אנשים על הכיסא של רבנו. זה דבר נורא, רבנו אומר בתורה ס"א. זו תורה מעניינת. רבנו שם אומר, כן? מילא אומר, המפורסמים בעצמם, יש להם יצר רע גדול להנהיג את העולם. זה לא תירוץ, יצר רע זה לא תירוץ. על כל יצר רע מקבלים עונש, אם אדם לא נלחם עם זה, ואם אדם לא חוזר בתשובה. אבל רבנו מתכוון להגיד, הוא לפחות יש לו את ההנאה הזאת. אבל מה יש לך מזה שאתה מסמיך אותו? רבנו בעיקר מדבר שם על אלו שמסמיכים. החסידים גם בכלל, אבל זה כבר שלב ב'. שלב א' זה הגדולים יותר שהסמיכו קוצים במקום להסמיך את השושנים. רבנו מתכוון לכל מיני תופעות שהיו ועדיין. זאת אומרת שמסמיכים אותם זה הרבנים שלהם פה? כן, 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 כן. ודאי, הם נותנים להם את התוקף בעוז. טוב, זה התלמידים שלהם. זה גם, זה כבר פרק ב'. פרק א', למה מסמיכים רבי שאינו הגון? היו דברים כאלה ועד היום, זה לא פשוט. אבל כשאנחנו נעשה את זה, אנחנו נצליח. יש לנו את רבי ואת דבר. מה שחסר הרבה, זה לקבל דעת אמיתית ברבנו. בשביל זה לא צריך דווקא ביחד, ביחד. כל אחד יש לו נקודת אמת, רבנו אומר בתורה כ"א, כן? כל אחד מן היושר לגלות הסגולה, למה סגולה. צריך משהו שברוך השם יש, אבל צריך רק לחזק את זה. להתברר ביחד, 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 ביחד. לקחת רק את הטוב, ולא קיצוניות. ברסלב היא לא חסידות קיצונית בשום פנים באופן. כל הדעת שרבי נתן נמצאת בעיקר, כן, בבחינה הפרקטית, בלימוד תרופה. מי יכול להראות לי שם משפט אחד קיצוני? חוץ מנושא אחד קשה, כן, שהיום אף אחד אין לו שום בהירות בזה, בנושא הקשה של רפואות. והכי טוב זה להיות בריא. בעזרת השם. שאף פעם זו לא תהיה שאלה, מה שנקרא, מציאותית. בעזרת השם. אפשר גם את זה לזכות. רב אברהם שטיינרץ, כן, אחד מגדולי האנש, התפלל כל יום. אנחנו שוכחים לעשות את זה. כל יום באלוקי נצור, כן, שמותר להאריך שם בהרבה בתחנונים, כל יום מבקש עליו, על בני ביתו, על אשתו, שהם יהיו בריאים, שלא יצטרכו אף פעם להגיע על ידי רופא. והשם עזר להם. הוא האריך ימים, הוא נפטר בגיל 93, מבלי שהוא יהיה אף פעם בחיים אצל רופא. היה לו בריאות איתנה. אשרי חלקו. אז למה את זה לא לחכות? ואם הקדוש ברוך הוא כן בוחן אותנו, בעזרת השם להתפלל. להתפלל. ולשאול, אני לא אומר חלילה, אני לא פוסק בשום פנים באופן. להתברר עם אנשים, בפרט עם אלו שכן מונחים טוב בעניין של רבנו. השם יעזור, לא צריך לרוץ לרופא. הוא צריך גם המקסימום, זה בצורה של זחילה, אם אין ברירה באמת. שהשם יציל אותנו שזה אף פעם לא יהיה נפקא מינה. אבל תכף להגיד, אבל זה הדברים היחידים שאפשר למצוא מה שנקרא חריפות של רבי נתן, שהוא באמת היה, רבי יצחק גם את זה דיבר, למה רבי נתן היה כל כך חריף בעניין הזה, של רפואות יותר מכולם. בסדר? זו נקודה אחרת, כי הוא באמת אחז בדבר השם. זה לא הנושא שלנו. אנחנו מדברים על עבודת השם, מה שנקרא יומיומית. רבי נתן לא מדבר על 6 שעות, ודאי לא, של התבודדות, ואפילו על שעה הוא כמעט לא מזכיר אותה, מי ששם לב. הוא לא מתווכח עם רבנו, רבנו מאוד רצה שיהיה לנו כל יום שעה התבודדות. אבל הוא לא מדגיש את זה כל הזמן. הפוך, הוא אומר לבן שלו מעט או הרבה. למה? הוא הבין, אי אפשר, זה דבר רגיש. אין, אנחנו רוצים את התועלת של הדברים. אני אומר בבדיחות, יש הרבה אנשים שיש להם שעה, אבל לא התבודדות. הפוך, רבי יצחק ככה היה מדבר, מה זה התבודדות באמת? לספר לשם, כביכול להכניס אותו לכל הפינות של החיים, לבקש, להודות, לדבר, להיות פתוח. מי שרוצה מסכת יום הדף כף. זכה גברא דמרא סאי. אומר רש"י שמה, אשרי מי שהקדוש ברוך הוא בעזרו. שם מדובר על דוד המלך ושאול המלך. 2 צדיקים גדולים מאוד. ושאול היה לו איזה דברים דקים, שלא התנהג בשלמות כמו שהשם רצה איתו, עם הסיפור של המלך וכו'. אז הוא איבד את המלכות. ודוד המלך כביכול, ודאי שזה לא כפשוטו, כן? כל אומר דוד, אתה אינו אלא טוב. אבל בכל זאת, היה דברים שהיה צריך לתקן. דברים יחסית חמורים יותר. והקדוש ברוך הוא ככה, יותר בקלות סלח לו. והוא לא איבד את המלכות בכלל. כל המלכות, כל הנצח זה כיסא דוד עבדך, צמח דוד וכו' וכו'. אומרת הגמרא על זה דבר אחד. אתה יודע מה ההבדל ביניהם? אשרי מי שהקדוש ברוך הוא בעזרו.
זה מוזר, ושאול היה קודש קודשים, והגמרא אומרת, כבן שנה בלא חטא. התירוץ הפשוט. דוד המלך זה צדיק של התבודדות. ודאי ששאול המלך גם זכה למדרגה שלו רק על ידי התבודדות, אבל בכל זאת, תפילה זה דוד המלך. זאת אומרת, הוא כל הזמן עם השם יתברך. אחד שהוא כל הזמן עם השם, אז הקדוש ברוך הוא גם איתו. בצורה הרבה יותר אחרת. זה מידה כנגד מידה. זהו. אז אנחנו צריכים להיות כמו דוד המלך. ספר לשם, לדבר, לבכות, לצעוק, ולהודות ולשיר. תהילים, לחבר תהילים. רבנו אומר, כל אחד מחבר בעצם דבר כזה. כן? זה הכל רוח הקודש. כמובן שזה בא ביחד עם תורה. אז צריך ללמוד תורה, להתחזק עם התורה, ללמוד הרבה את הדעת של רבנו, וכו' וכו'. לעשות בתורה תפילה. ברוך השם, אכשר דרש, שיש כל כך הרבה אנשים שמבקשי אמת ורוצים אמת. להתחזק ביחד. צריך לעשות כל כך הרבה עסק, הרבה פעמים שצועקים, מחכים רק לפלוני אלמוני שיבוא לדרוש וכו' וכו'. נכון, זה באמת בעיה, כבר צעקנו על זה שנים. למה אין מספיק מתוך אנשים שכן היו צריכים יותר לצאת, כמה רבי יצחק היה מדבר על זה. רבי יצחק היה לו טענות כל שנה על רב שמואל שפירא. כל שנה בפורים. היה מקבל קצת אומץ רבי יצחק והיה פשוט כביכול בעברית מדוברת היום במרכאות יורד עליו כביכול עם טענות קשות. הוא היה אומר לו מילים חריפות, נוקבות, אתה תיתן על זה דין וחשבון למעלה, שאתה לא מדבר מהרב. רב שמואל קודם כל צריך לזכור, באופי שלו היה אדם מאוד שקט וצנוע מאוד, זה אופי גם. אבל רבי יצחק ידע את זה גם, ובכל זאת היה לו טענות, תדבר. הוא בקושי דיבר. בפורים נכנס יין יצא סוד, אז הוא היה מדבר ועוד איך מדבר, אבל רק בפורים. רבי יצחק רצה שהוא ידבר. יכול להיות שרב שמואל שפירא עשה כזה חשבון. יש הרי את רבי יצחק, שמע אני צריך לדבר. אבל אוי ואבוי לנו אם אנחנו נחכה את רב שמואל שפירא. אנחנו צריכים לדבר מרבנו. רק להיזהר, זה מסוכן. אני מתכוון להגיד אחד שיש לו באמת כוח דיבור וכו', מסוכן. תצעק לשם, אבל זה לא פותר אותך. אי אפשר. הוא היה מספר על קהילה, כן, צ'רים. הייתה קהילה קדושה של אנש. רוב אלו שגרו שם, הם היו עוד צאצאים לתלמידי רבנו בעצמו, בוודאי תלמידי רבי נתן. והיה שם תקופה שהיה שם את רב מוישה ברסלבר ואת רב הרב מצ'רין. ואחר כך, דור אחר כך, נהיה שם יבש בצורה קיצונית, בעניין של רבנו. כסף היה שם, לא היה חסר. הבית מדרש שלנו היה כמו ארמון, פאר והדר. לא היה שם שום ריח של רבנו. רבי יצחק סיפר, הגיע בחור מאומן, הוא היה בחור שהגיע מאומן, מתיישב, אז הוא רואה ליקוטי הלכות, מתחיל ללמוד ליקוטי הלכות. עובר שם איזה מישהו, מכובד כזה, את הספר של הרב, אומר לו ביידיש, רב ספר, תלמד את הספר של רבנו, למה אתה לומד ליקוטי הלכות? היום אנחנו מבינים את זה? זה מזכיר לי משהו, כן? כמו סטודנט שניגש למישהו, רואה בחור, לומד גמרא, אומר לו, למה גמרא? משניות. רגע, למה משניות? תנ"ך. זה אחד שלא מבין בכלל. זר וחיצוני. רבי יצחק, רב שטרץ, פגש אותו אז בצ'רין, הוא היה חזן בעיר והכל, היה מדבר, וזה. אז אחרי ערבית הם רקדו קצת יותר בשמחה מכל יום, כן? כי הגיע רב יצחק והוא כל כך שמח איתו וזה. התחיה, רב שטרץ היה היחיד שם, שעוד היה לו, כן, בתוכו הרבה אור, אבל כל הקהילה הייתה כולה, זה הלך לקראת שקיעה. זהו. אז הוא עשה איתו כזה עוד סיבוב, ניגש אליו אחד מהגבאים שם, אומר לו לרב אברהם שטרץ, אומר לו, רב אברהם, אם אתה עושה עוד סיבוב אחד, מפטרים אותך מהחזנות, אתה כבר לא תהיה פה חזן. אין. מספרים את זה לא בשביל להעליג על אף אחד, בשביל ללמוד מזה. בגמרא יש גם כל מיני סיפורים, עם שמות לפעמים גם, והפוסקים דנים בזה, למה זה לא לשון הרע. כן, תשובת חוות יאיר, ויש כל מיני, מדברים על זה. אבל זה לימוד, זה פסקאות בגמרא, צריך לדעת את זה. רבי יצחק אמר, אחד מהנקודות המאוד קריטיות בעניין הזה היה, אי אפשר לדון אותו, היה קודש קודשים, אבל הרב מצ'רין לא דיבר. הוא היה אדם שכתב המון, כשהם מבקשים ממנו תדבר, הוא היה אומר, אני מכין הרבה עם העט שלי. אנחנו היום מתחיים הרבה עם העט שלו, כן? עם הספרים שלו. כל משיבת נפש, תפחות נפש, זה הכל תוצאות מהמאמץ שהוא עשה, נכון? שהרי ליקוטים, בעיקר מהספרים של הרב מצ'רין, שהוא קיצר הביא את האוצר העירה וכו' וכו', שזה אור גדול מאוד. אבל הוא בפה לא דיבר. אז זהו, זה מקום שלא מדברים מהרבי. זהו. ויש כסף, ויש חיצוניות. אז זהו. לא נשאר כלום. רבי יצחק לא אומר את זה בשם עצמו. הרבה כעסו עליו, כן? אבל הוא לא אמר את זה מעצמו, הוא אמר את מה שהוא שמע, מה שהוא קיבל מהדורות הקודמים.
מהרבה צריך לדבר. אין. עכשיו עוד משהו, כמה שיותר ידברו, פחות יהיה גם בעיה של פרסום של שקר. ולדבר צריך באמת לדבר לשם שמיים. לא בשביל להראות משהו, צריך לדבר מהרבה. אם לא ידברו, עבדה האמונה כתוב, נחרטה מפיהם. למה היא עבדה? כי היא נחרטה מהפה, לא דיברו על זה. ולא מספיק ספרים, העניין שלנו זה משהו חי. זה תורה שבעל פה, אז בעל פה צריך לעבור ביחד, להעביר את זה. מגיעים דורות, עוד דורות ועוד דורות. והפוך, כל מה שקורה מסביב מברר אותנו. אנחנו מתבררים ביחד. יש פה רב גדול שמברר, אבל אנחנו מתבררים ביחד. זה דבר גדול, פשוט לתפוס את הנקודה. הרב זה לא שום קיצוניות, הרב זה לא שום חיצוניות, כן? זה אותם אותיות כמעט, כן? אין פה שום, הרב זה כל כולו דעת, אמת, איך להתקרב לשם. הדבר היחיד שהרב רצה על זה כן מסירות נפש, זה לבוא אליו לראש שנה. בסדר? אז שוב, בצורה הדורסנית הזאת, אז רואים את זה מפורש, רק התחלנו את הסעיף הזה, תו. רואים שהרב בעצמו לא יתנהג כך. וכתוב פה שזה ככה גם נוהג לדורות. אי אפשר לבוא לבן אדם בצורה, כן, פרטית, ולבוא להכריח אותו עם כל הכוח, אתה חייב. ואם לא, וכולי, להוסיף כל מיני מילים, אין לנו שום זכות. אנחנו צריכים כל כך הרבה לדבר על זה. אז בעזרת השם, כל אחד יבין מה לעשות. אי אפשר לקחת לשני את הבחירה. זה עוד אחד מהדברים הכי חשובים בדעת של רבי. אז אם זה אפילו על הדבר הכי גדול שזה ראש שנה, לחת כמה וכמה באמצע השנה. רבי יצחק היה אומר ככה, במילים האלו. אומר, היינו מדברים באומן, יושבים ומדברים על כל דבר טוב. מדברים על ותיקים, מדברים על חצות, מדברים על עבודת השם, על תפילה בכוח, כל מיני דברים. אבל מעולם, כך הוא אומר, מעולם לא היה מושג כזה שאחרי השיעור או למחרת מישהו יפגוש את השני, ישאל אותו, נו, איפה היית בנץ? למה לא קמת? למה לא הגעת אותנו לשדה? וכן הלאה. לא נכנסו לשני בחיים. היה אומר כזה משפט, כתוב מהקדמונים, מכלל טוב יוצאים פרטים טובים. אבל זה לא העניין שלך. אתה תדבר בצורה כללית. אל תיכנס לשני בחיים. שמואל הורוביץ היה אומר על הנושא הזה, היה אומר, ספר תורה צריך את כל האותיות. אם חסר אות אחת, הספר פסול. זאת אומרת, כי כל יהודי הוא עוד בתורה, צריך כל יהודי. רבנו הרי כבר אומר את העניין הזה. ובצד שני הוא אומר, אם שתי אותיות נוגעות אחת בשני, אחת בשנייה, אז זה נהיה פסול. למה אין היקף גביל? היקף גביל, בעברית מדוברת, כן, מרחב מחיה. בלי איזה גריעה, ובלי פלישה לצנעת הפרט, תן לחיות. שוב, להדגיש, אם זה דברים שזה נוגד תורה במפורש, אדם הולך ובועט בתורה, אז זה עניין הלכתי, לא קשור בכלל לכל מה שאנחנו מדברים. אז זה משהו אחר, אז צריך לשאול שאלת רב. אם זה מישהו שמבזה, דורך על התורה, זה משהו אחר. כל דבר צריך לשקול נכון, בסדר. אבל לא זה הנושא שלנו. הרי אותו יהודי שלא קם בחצות הוא בסדר גם, הוא מדגדג בקלה כבחמורה. אין לו שום בעיה. אז למה אתה מתערב לו בחיים? מה אתה יודע מה עובר עליו? רבי יצחק סיפר על אחד מהגדולים בברסלב, כן? מהתלמידים של רב אברהם ברב נחמן, קראו לו רב ישראל כהן. הוא מסכן, נהרג שנה אחר כך, אנחנו מסכנים. אם הוא היה, האור של הרב היה מתגלה הרבה יותר. הוא היה באמת כלי מוכשר בצורה, ברמה גבוהה מאוד. יש הרבה מה לספר עליו, לא עכשיו. אז כן, נהרג שנה אחר כך, אחרי רב אברהם נחמן נפטר בעין ח', אותו הרגו בעין ט'. ובאותה שנה, אז כל כך הרבה היה מדבר דיבורים שהוא שמע מרב אברהם ורב נחמן, עד שרב שמשון ורב גצה, כן, שתי העובדים המשפיעים הגדולים של אנש פה באומן, שמעו אותו ככה. כל מילה שלו בלו, שתו בצמא. מתחרטו, יכלנו הרי זה לשמוע את זה מרב אברהם נחמן עצמו, רק ממנו היה קשה לשמוע. כי הוא היה נראה כל כך פשוט וכל כך... הוא כל כך ברח מפרסום, הכל היה ככה בשקט, באיזה חור, באיזה פינה, וככה, זהו. אבל הוא היה אברך עם כוח אדיר, יכל לדבר, והוא היה כל כך ענב בזה. ככה זה. אנחנו לא יודעים דרכי השם. בכל אופן, מה התחלנו? רב ישראל כהן הזה, רב יצחק גם מספר, הרי כל העובדים וזה, פה היה מצב כזה, הבחורים היו ישנים בקלויז, לקחו שתי ספסלים, פה קשה לעשות את זה, כן? לקחו שתי ספסלים, היו מחברים ביחד, ויושנים. לא צריך, זה מספיק רחב. בסדר, מצוין. היו קמים חצות, היו הולכים לשדות וזה. רב ישראל כהן הזה, היה קשה לו מאוד. וכמה שהעירו אותו, והיה מבקש שיעירו אותו, הוא לא היה מסוגל לקום. לא יודע אם זה היה לב חלש, או אופי כזה, אני לא יודע. רב יצחק אמר, עד שהוא קם לקח זמן. ודאי שהוא הספיק זמן קריאת שמע, ודאי, והרבה יותר מזה גם. אבל כאילו את כל העבודות של שאר החברים שלו, הוא לא יכל לעשות. הוא ישן. אבל אומר, כשהוא היה קם, איזה יום הוא היה סם של עבודת השם.
אבל לקום היה קשה לו, מאוד. הוא לא התבלבל. זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי. זה ברסלב. והוא קיבל, ועוד איך קיבל מרב אברהם ורב נחמן. ואתה לא חושב שהיו אנשים שניסו להחליש לדעתו? הוא לא קיבל את החלישות לדעת. הוא לא נפל בדעתו. לא, שיגיעו אברכים או בחורים והתחילו, זה ייתכן. חייבים להגיד שזה לא היה בכלל. ייתכן מאוד. כן, תמיד לפרט, הגיעו בחורים מפולין, שזה למה זה אופי כזה יותר עוקצני כזה. הוא ידע את מה, אני עושה את שלי. מבקש מהשם, מתפלל. רב מוישה בורשטיין הגיע לארץ. אז הוא, בתקופה הראשונה הוא ישן בבית, התארח בבית של רבי יוינה לב. רבי יוינה לב היה אחד גדולי ברסלב, למרות שבאופי היה אדם מאוד, מתנהג מאוד פשוט, אבל רב ליצחק היה מדבר עליו ממש בהתפעלות גדולה מאוד. כן, שליטה מספר עליו הרבה. יש הרבה, רבי יוינה לב לאחד מהדמויות של ברסלב, אדם קדוש וצדיק. רבי יוינה הזה גם התחנן, אמר לו, אתה יודע, אני מערך אותך, הכל בסדר, ודאי, הכנסת אורחים והכל, אבל עשה איתך תנאי אחד, אתה כל לילה מעיר אותי חצות. רב מוישה היה חזק מאוד בכמעט חצות, עד היום האחרון שלו. אבל הוא לא היה מצליח להעיר אותו. כמה שהיה מעיר אותו, הוא לא היה מסוגל לקום. רבי יוינה. אז הוא לא רבי יוינה לב? היה לו את העניינים שלו, הוא היה חזק במקוואות, עם התמימות שלו, ועוד הרבה דברים טובים שהוא עשה. כמה מקורבים שהוא קירב, וכו' וכו'. כמה גוררי תשובה שהוא היה לומד בחי אוילם. חי אוילם היה ישיבה של אשכנזים, מה שנקרא, של כל הרבה מהציבור השורשי, כן, בירושלים למד שמה. הוא עם התמימות שלו היה מדבר מהרבה, ואז היה אווירה הרי בגדול עוינת לברסלב. אבל כמה חיצים שהוא היה יורה בלבבות, חיצים קדושים של דברי רבנו, יש הרבה סיפורים על זה. הוא היה לו את עבודת השם שלו, ככה זה. זה היופי של רבנו. אמר פעם מישהו חכם, אמר ברסלב, זה עדר של מתבודדים. לא, הוא אמר את זה בשם מישהו. כן. עדר, הוא לא היה ברסלבר, בכלל לא, אבל הוא הגדיר את זה נכון. עדר של מתבודדים. אנחנו צריכים להיות בעדר, ברור. בסדר צריך להיות בעדר, כן? להיות ביחד, בתירנה באחו, באחווה. אבל בלי לפלוש אחד לשני. אז זה כמה נקודות שדיברנו לסכם את זה, כן? נסיים במשפט אחד שרבי יצחק היה אומר. היה אצלנו, ככה אומר, שולחן ערוך, כאילו במרכאות קוראים לזה. היה אצלנו הלכות, מה שנקרא, ברורות בדברים האלו. נזהרו מאוד, ככה היה אומר. לא להחליש דעת לאף אחד, ודאי. מצד שני, נזהרו מאוד, לא להגביע אנשים. לא לעשות פס, כן? להגדיל, להגביע. נשארנו ביחד. ודאי שבצורה טבעית, ודאי שידעו לכבד. מאוד כיבדו. בפרט אנשים שבאמת גדולים וצדיקים. אבל לא שום ריח של איזה משהו, שררה ופרסום. השם יעזור. יש לנו רב מאתגר, דיברנו, כן, רואים את זה בשנים האחרונות. מאוד מאתגר. השם יעזור, צריך לבקש על זה גם. כתוב בניסיון של העקדה. אברהם אבינו ביקש בקדוש ברוך הוא, זהו. אל תבחן אותי יותר. בפרט בעניין הזה של ראש השנה, זה קריטי, זה קריטי, זה נס. כל הראש השנה הזה זה נס. מי שטיפש חושב שזה דרך הטבע, כן, היה בסדר, סתם דאגתם. זה לא נכון. זה לא נכון. זה נס, זה באמת למעלה דרך הטבע להבין את זה, כן? שבכל זאת מדינה שנמצאת במצב של מלחמה עם הכל. לא רוצים לדבר, כי באמת לא צריך לדבר, אבל זה לא פשוט. זה נס, אין לזה שום הסבר. פשוט נס. זה המון תפילות, המון געגועים, והמון המתקות, המון מסירות נפש, כל אחד בבחינה שלו. והשם עזר ברוך השם, השם יעזור עד הרגע האחרון ועד בכלל. שתמיד שער פתוח, כן, שלא ייסגר. היה לנו בהפטרה הקודמת, פיתחו שערייך לא ייסגרו. יומם ולילה להביא אלייך אל גויים, בעזרת השם. כל הגויים, כן, כל הרכבים שיש במזרח אירופה שהביאו עכשיו חסידים. יש עכשיו הרבה בעיות בגבולות. מבחינה של קריסה מסוימת, צריך להתפלל על זה. אנשים מסרו את הנפש, הגיעו עד שהגיעו. אגב, במאמר מוסגר, היה לאנשים טענות, למה צריך להקדים, וזה. כן. חלק מהנקודה, גם זה היה. שלא שייך, אם אין טיסות לקייב או להרבה מקומות באוקראינה, אז עם כל הציבור, כן, כל האלפים שכבר פה, אם כולם היו מגיעים באותו שבוע, אז זה היה אבא של הקריסות. זה נס, בעזרת השם, יש עוד זמן, יש הרבה זמן. אבל צריך להתפלל על זה, לזכור את אחינו, איפה שנמצאים, כן, אחינו בית ישראל בכל מקום שהשם יביא את כולם, כל אחד יוציא אותו מהבית, יביא אותו למזרח אירופה ומשם לאומן. להיות פה בראש שנה בעזרת השם, בכל שנה. מתפלל על זה
הרבה. וגם בעניין הזה, שהקדוש ברוך הוא יכניס רוח טהרה, כל אחד בעצמו, שייכנס במשפחה, בחברים, בכל ברסלב, בכל עם ישראל ובכל העולם כולו. הוא בא לציון גואל.